אני אומר, בוא נתחיל מההתחלה, בוא נעשה את זה מסודר. בוא נתחיל, המטרה היא להרגיש טוב. אני לא בטוח במה שאתה אומר עכשיו. שלך, לא שלי. מה המטרה שלך? תראה, מה הצד שאני לך מטרה? אני כבר לא כל כך בטוח לא עבדתי. תאמת לי, לא, זה יכול להיות. תראה, מהצד, רגע, שנייה, מהצד שאתה לא יודע למה באת, אז זה גם לא משנה מה נעשה, נכון? גם, אבל בשביל זה לא משנה. אנחנו מדברים עם הצד שיודע למה הוא בא, והצד שיודע למה הוא בא, למה הוא בא. כמר, יהיה לי פה יותר טוב. נניח. אני לא בטוח, אני כאילו בהבנה שלי. אתה לא מקשיב, רגע, תעצור. יש בתוכך שני חלקים. חלק אחד אומר, לא יודע למה באתי, לא יודע למה אני חי, לא יודע למה אני אוכל, לא יודע כלום. אבל החלק הזה גם לא מחפש שום דבר. הוא כבר טוב לו, לא טוב לו, לא רע לו, הוא כבר בשלמות. לא, החלק הזה לא בא. החלק הזה לא בא, החלק הזה זה לא משנה לה אם הוא בא או לא בא. החלק הזה הוא לא נמצא פה בכלל. אני לא מדבר איתו עכשיו. השאלה שאתה שואל למה באנו לפה, באתי לפה, זה אותה שאלה בדיוק, למה הלכתי לשם? נכון, נכון. למה זה זה, ולמה אני שואלת בעצם? לא, חכה. אתה באופן אותנטי, מה אני רוצה? להרגיש כמה שיותר טוב כל הזמן. זה הכל, מה... כן, אבל היום אני כבר מבין שזה לא בדיוק מה שאני מחפש גם. אני מסכים איתך. אבל מהצד שאתה לא מחפש את זה, זה עוד יותר טוב. לא, רגע, מהצד שאתה לא מחפש את זה, אתה לא מחפש שום דבר. בקיצור, כל פעולה שאתה לא עושה, זה כדי להרגיש טוב, זה הכל. נכון. כאילו, אם אתה רוצה ולא רוצה, אתה תמיד בוחר לפעולה שיהיה יותר טוב. במקום להרגיש טוב. גם אם אתה לא רוצה... כן, קצת את הרגע הזאת. תקשיב. רגע, חברים, רגע, חכו רגע, כן. במקום להרגיש טוב, לחוות שלמות, זה לא משנה איך תקרא לזה. זה יותר טוב, לא, זה יותר טוב. כן, אבל... תקשיב רגע, לא אכפת איך תקרא לזה עכשיו, זה לא הנושא איך תקרא לזה. אוקיי. אתה תקרא לזה להרגיש טוב, מה שאתה רוצה תקרא לזה. הבנו דבר נוסף, שלעולם לא יהיה לך טוב מושלם. זה גם הבנו. תראה, אם בן אדם אומר, אני מספיק לי להרגיש טוב חצי, נגיד, אז עכשיו אמור להיות לך טוב. כי אם יש לנו אין סוף טוב, אם הטוב תמיד יש, תראה, בעולם מה שכל בני האדם מכירים, שתמיד יש יותר טוב, נכון? אז אם יש תמיד יותר טוב, עכשיו יש שתי אפשרויות, או שאתה רוצה את המושלם, או שאתה לא רוצה את המושלם. זה נכון? נכון? כן. עכשיו, אם אתה רוצה את המושלם, זאת אומרת, אתה רוצה את השלמות של הטוב. אבל זה פרדוקס עכשיו, כי אם אני רוצה רק את המושלם הכי טוב, זה אין לי כלום. מה? הרי אמרנו. נכון, בסדר, חכה. ואולי אין לזה פתרון, אבל חכה שנייה. יש, בן אדם אומר, אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו הוא רוצה להרגיש כמה שיותר טוב. עכשיו יש שתי אפשרויות. או שאתה רוצה את כל הטוב, או שאתה לא רוצה את כל הטוב. אם אתה רוצה את כל הטוב, אתה יודע שלעולם לא יהיה לך את כל הטוב. למה? כי תמיד יש חיסרון בכל דבר. נכון? אבל הנה קפצתי, חכה. או שאתה רוצה שלמות של טוב, או שאתה רוצה טוב חלקי. אנחנו מסכימים על זה? יש שתי אפשרויות, נכון? או שאתה רוצה את כל הטוב שקיים, או שאתה אומר, אני מספיק לי חלק מהטוב. נכון? עכשיו, אם בן אדם אומר, אני מספיק לי חלק מהטוב, אז תגדיר לי מה מספיק לך. עכשיו, שים לב, כי אני טוען טיעון כזה, אם בן אדם יגיד, אני לא רוצה את כל הטוב, אני כאילו רוצה להוביל אותך, קודם כל שתבין שהמטרה שלך זה להגיע לשלמות. קודם כל אני רוצה שנסכים בכלל על המטרה, שהמטרה היא שתמיד יהיה לך טוב בשלמות שאין שלמות אחרי. קודם כל שנסכים שיהיה מטרה משותפת, בסדר? עכשיו, בן אדם לכאורה יגיד, אני לא רוצה שתמיד יהיה לי טוב בשלמות שאין שלמות אחרי. אני מבחינתי שיהיה לי טוב, הרוב טוב. לא רוצה הכל טוב, רוצה הרוב טוב. אני גם לא שומע. אבל רגע, אבל אני טוען, שאם בן אדם היה אומר, אני מספיק לי הרוב טוב, אז עכשיו היה לו טוב בשלמות. באמת, מה אני מתכוון? נכון, למה לא? אני לא אגיד לא, אבל אני רוצה 70% טוב, עכשיו יש לי רק 50% טוב. בוא נגיד שבן אדם רוצה 70% טוב, והוא מוכן 30% רע. עכשיו, בוא נניח, עכשיו יש שתי אפשרויות, או שהוא גם רוצה בנוסף לזה שלמות, או שלא. אם הוא גם רוצה בנוסף לזה שלמות, אז הוא עוד פעם רוצה את השלמות. אבל אם הוא אומר, לא, אני בשלמות רוצה 70% טוב ו-30% רע. אז אני לא משנה, מה... רגע. זאת אומרת, קודם כל, שהוא מבחינתו, קודם כל, אם הוא יקבל 70% טוב ו-30% רע, אז הוא כבר לא יכול להרגיש רע. נכון, כי זה מה שהוא רוצה. כי זה השלמות שלך. כי זה השלמות שלך. אז אתה אף פעם לא... זה השלמות שלך. זאת אומרת, לא, מבחינתי שאני לא אהיה בשלמות שלי. אז עכשיו אתה כבר לא בשלמות שלך. אז זאת אומרת, זה לא מה שקורה בחוץ, זה מה שקורה בתוכך. איך אתה מגיע לשלמות, זה לא משנה מה קורה. אם בן אדם אומר, אני לא אכפת לי, שפעמיים ביום יציקו לי. ונגיד, בן אדם, נגיד 10 פעמים אתה פוגש בני אדם.
ושמונה, ונגיד 10 פעמים מקללים אותך, ואתה אומר, אני מבחינתי שיברכו אותי 8 ושיקללו אותי 2. אם, ואת אומר, אני לא רוצה שום דבר נוסף מעבר לזה. מבחינתי, אם 8 מברכים, 2 מקללים, מושלם, מושלם שם שלמות אחריה. לא רוצה את 10 מברכים. מה יקרה אם, 8 יברכו אותך ו-2 מקללו אותך? אתה בעצם, אתה לא תחווה כבר שמקללים אותך, מבחינתך זה 100% מברכים אותך, כי השניים שמקללים אותך, מבחינתך זה מושלם ששניים מקללים אותך. מה שאני בעצם טוען, אם אתה מוכן להרגיש רע, אז עכשיו מושלם לך. ואם עכשיו לא מושלם לך, זה אומר שאתה לא מוכן בשום פנים אופן להרגיש רע. אפילו לא טיפה. זה כמו שהבאת את הקורס, את הדוגמה שזה הקנקן, שזה 100% מים יכול להיות בו, וזה הקורס יכול להיות 100% מים, זה המושלם, אם אתה כאילו בוחר את המושלם, זה לא משנה הכמות. שברגע שלך זה מושלם, זה לא משנה מה קורה. נכון, זה מושלם. אבל מה שאני טוען, שבן אדם מחפש שיהיה לו מושלם. נכון. ואם בן אדם יגיד, אני לא, מבחינתי אני מוכן להתפשר על לא מושלם, אז עכשיו כבר מושלם לך. אני רוצה שבסוף תתפשר על הלא מושלם, שתגיד, זה מושלם לי. זה חיסרון וזה מושלם לי. אני רוצה שבן אדם יגיד, אני לא מחפש, יש מלא אנשים שאומרים, אני לא מחפש שלמות. אז אם אתה לא מחפש שלמות, אז עכשיו אמור להיות לך טוב. אז זה פשוט מאוד. כן, אז מה אתה... רגע, קודם כל... רגע, מה אתה אומר? אז שנייה. כן, כי אני אגיד עוד דבר, אני אגיד עוד דבר, כי אם אתה מוכן שלא יהיה לך שלמות, אז מה זה משנה אם יש לך... אז השלמות היא אינסופית, אז זה לא משנה אם יהיה לך עוד שולחן או פחות שולחן. מה זה משנה? אתה בכל מקרה לא רוצה את השלמות, ותמיד יהיה גם יותר. זה כמו, אם אתה לא רוצה את כל הכסף שבעולם, מה זה משנה כמה כסף יש לך? מה זה משנה? אז פה אני מצליח להגיד משהו... אבל אנשים יגידו, כן, אבל כן משנה לי כמה כסף יש לי. כי אתה רוצה להגיע לשלמות שלו. אז יש פה איזושהי נוסחה, כאילו, שאני אומר לכם בזה. זאת אומרת, כל מה שכאילו, לקבל את המציאות כמו שהיא, בצורה שלמה, ואז... אני אחד עם המציאות. יש לי בעיה. השאלה, אבל איך אני אקבל את המציאות בצורה שלמה? יפה. אני לא אוהב מושג לקבל. טוב, נכפת לך, אז לא, בואו נגדיר ככה בשפה שלו. לא, אני אומר, תגיד לי, אני שוב לספר. כי זה בא לקבל, זה בא אחרי, וההבנה היא באה לפני. אז הוא יגיד לך, אני רוצה לקבל מלפני, בסדר? בסדר. אוקיי, עכשיו בואו תסתכלו. זאת הבעיה הקטנה, בסדר? לפני, אחרי. הלוואי שהוא יוכל לקבל את זה גם אחרי. גם אחרי הוא לא יכול לקבל את זה. תסתכל. בשביל זה אני אומר, זה לא עובד. לא, גם אחרי זה, גם אחרי הוא לא יכול. גם לפני, גם אחרי. עכשיו בוא נתבונן עוד פעם. בוא נתבונן עוד פעם, מההתחלה. בן אדם צריך להציב מטרה. אם הוא רוצה. ואם הוא לא יציב שום מטרה, מה יקרה לו? משוחרר. הוא יהיה בסוף. הוא לא צריך, כן, משוחרר. עכשיו, המטרה... עכשיו, בן אדם קם בבוקר ואומר, מה אני רוצה? אני רוצה לחוות שלמות. מה זה שלמות? שתמיד יהיה לי שלם בעיניי. כן, תמיד יהיה לי טוב. עכשיו, זה קודם כל הסכמנו כמטרה. אבל זה לא טוב. מה? לא, כרגע. האם זה מתאר את המצב כרגע? כן. מה, לא בדיוק. אני רוצה שלמות. רגע, רגע, למה לא בדיוק? יש לי בעיה עם זה. כשאתה אומר שלמות, זה לא שלם מספיק מבחינתי. אוקיי, אז אתה רוצה את השלמות שיהיה שלם מספיק מבחינתך. זה מה שאמר, רגע, תעצור, לא, כשאתה אומר שלמות זה לא שלם מספיק, אז אתה רוצה את השלם מספיק, נכון? אני לא יודע מה אני רואה, קשה לי להגיד, לא יכול להגדיר את זה. אם שלמות השלמות, זה מה שאמר. אם אני בא ומגדיר משהו שאני רוצה, אכלתי אותה. נכון, אתה רוצה את הבלתי אפשרי. כן. בסדר, בסדר, אז אתה... גם זה בעייתי מה שאני רוצה שאתה... בסדר, בסדר. אתה אמרו שאין שלמות אחריה, כזה. בסדר, מה שאני רוצה כאילו. אתה רוצה את השלמות שיש בה גם את ההפך שלה, ו... אבל עכשיו... בהגדרה זה השלמות שיש בה אחריה. אני צריך לעבור שלב ולשאול, מה זה השלמות הזאת? זאת אומרת, זה התחושות שלי, זה הרגשות שלי, זה על זה שאני, כאילו, אני אומר טוב. הוא צודק, הוא צודק. מה, כאילו, אז יכול להיות גם שיהיה לי רע וטוב, כי אם אני אומר שרק טוב, לא יכול להיות לי רק טוב, כאילו, סתם דוגמה, להרגיש איי כל הזמן, או במשהו. איפה אני נופס... אתה עושה טובה אף פעם, אל תגיד, אני לא יכול. מה אתה יודע? מה שאני יודע. אני כבר רוצה לכוונן את עצמי, מה זה השלמות הזאת? אם זה תחושה, או זה מחשבה, או זה נפח. במה זה תלוי בעצם? נכון, נכון. רגע, הוא קודם. אני רוצה להציג, השלמות, איך שאני מבין אותה, זה שאני רוצה חוויה שמה שקורה זה הרצון שלי. שיש את בדיוק הדבר. כל מה שקורה, זה בדיוק מה שאני רוצה. תמיד
קורה בדיוק מה שרציתי, זה בדיוק מה שרציתי, זה בדיוק מה שרציתי. מה שרצית או מה שאני רוצה? מה שאני רוצה. אז אתה תסבול תמיד. זה החוויה שלי. למה? זה מה שאני רוצה. כי אם אתה רוצה, זה תמיד יתנגש עם המציאות. לא, לא, הוא רוצה שתוך כדי שהוא... שתוך כדי, בסמכרון. כן, כן. לא שאתה רוצה וזה קורה. כן, לא. זאת אומרת, אני עכשיו רוצה שיהיה פה שמש, אני יודע מה? דבר כזה. מה אתה רצית להגיד? יש בעיה, מה שאמרתי גם יש לי איתו בעיה. מה הבעיה? כי אם הרצון שלי הוא משהו שהוא לא מוגדר, אז הוא חסר את הלא מוגדר. עכשיו אני מתחיל... זה מתחיל... בסדר, בסדר, אתה מתפתח בשכל ואתה מבין שאתה בלופ. אתה בבעיה רצינית. אוקיי, עכשיו בוא נתבונן. לא בוא נתבונן. במה אתה... כנראה אני הולך להגיע לזה שאני לא יודע מה אני רוצה לזה. זה הכיוון. לא, אתה כרגע יודע מה אתה רוצה, אתה לא חושב שיש אופציה. כן. לא, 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 תדייק. אתה יודע מה אתה רוצה, אתה לא חושב שתוכל להשיג את זה. זה בדיוק מה שאמרנו, שלמות יש רק לאלוהים, ואתה לא אלוהים. מה לעשות? אתה לא אלוהים, אתה לא לפני, אתה אחרי ההגדרות, אתה לא אלוהים. כרגע. כרגע, כן. אתה חושב שאתה לא אלוהים כרגע. חושב, בסדר. אולי. אוקיי. עכשיו, במה תלוי חוויית השלמות? במה זה תלוי בעצם? אז מה זה חוויית שלמות? מה זה חוויה? אוקיי, מה זה חוויה? נכון? רגש, נכון? נכון? גם. עכשיו, מי מחליט לך מה תרגיש? לפי מה אתה מרגיש? לפי מה שאתה חושב. נכון. כן, אבל מי מחליט מה אתה... אוקיי, אבל זה לא רק מה אתה חושב, זה גם מה אתה רוצה. אם אתה חושב שיש פה קיר, ואתה לא רוצה את הקיר, רע לך. אם אתה חושב שיש פה קיר ואתה רוצה את זה... שתן כי משהו? הרצון. בסוף, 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 בסוף זה הרצון. הוא אחרי, הוא בסוף מחליט אם אתה טוב או לא טוב. אני אומר, עכשיו חשבת את זה עוד קצת? הוא מחליט על הכל היום. כי אני יודע שכל דבר שאני ארצה יהיה חסר. לא, אתה לא תדייק, תגיד, אתה רגע שנייה שאתה תדייק, תגיד, אני לא יודע להגדיר את, אני לא יודע במה אני יכול למלא את הרצון שלי. זה לא שאני לא יודע מה אני רוצה. אני יודע שאני רוצה שלם, ושום דבר שאני אגיד אותו, הוא לא יכול להתאים את הרצון שלי. זה כמו שאתה נכנס לחנות, הוא אומר לך, מה אתה רוצה? אתה אומר, שום מוצר לא מתאים לי, אבל זה לא שאתה לא יודע מה אתה רוצה, אתה יודע מה אתה רוצה. אבל אפילו שאני מדמיין את זה, אני... תדייק. יש, אתה נכנס לחנות כיסאות, ואתה לא מוצא את מה שאתה רוצה. אז אתה אומר, תקשיב, אין פה שום דבר שמתאים לי, אבל זה לא שאתה לא יודע מה אתה רוצה. אתה יודע שאתה רוצה משהו מסוים, אתה רק לא יודע איפה להשיג אותו. אתה אמרת, כל דבר שלא יהיה לי, יהיה בו חיסרון, נכון? אז זה לא נקרא שאתה לא יודע מה אתה רוצה. זאת אומרת, שאתה רוצה, אתה אין חיסרון, רק אתה לא יודע איך להשיג אותו. אתה חייב לדייק, לא יודע מה אני רוצה, פירופו, אני גם לא יודע שאני לא, אני גם לא יודע שאני רוצה מה. אבל גם אין חיסרון, שאתה אומר, אני פתאום אומר, אני רוצה את האין חיסרון, גם זה יהיה חיסרון, כי לא יהיה לי את השאר. אתה בעצם, לא, אבל זה אומר שאתה לא יודע להגיד מה אתה רוצה, אבל אתה יודע שיש לך רצון. לא, תדייק. לא, אני אעשה לדייק, אני לא בא, זה אני, כאילו, אם אתה שואל את עצמי, מה אני בדיוק רוצה? לא יודע להגדיר. אתה לא שם לב מה אני אומר, לא מה אתה רוצה, אתה רוצה משהו? לא האם, יש לך שאלה האם אתה רוצה, או מה אתה רוצה? אני רוצה, לא יודע מה אני, אני אפילו יודע מה אני רוצה, אני רוצה למלא את רצוני. לא, למה אתה רוצה?